המוות שלך עטוף בשכבות רבות של דברים שנשברו. קשה ביותר. לפני מהעזרה שהגשת לכל המבוגרים סביבך, מהאכפתיות והרגישות. ואני מבקשת סליחה גדולה שהפכתי אותך מאדם כל כך צנוע וענב. זה קשה מנשוא. כל השהות בשפי, בשבי, ריחפה דג. יהי זכרך אהוב. ועקרו את הצדור אני מתגעגע אבא אני מתגעגע הטלוויזיון العربي